אני נמצא באגם בלטון שבשיופוק, השעה עכשיו 6:30, עוד מעט ב7 אנחנו הולכים לאכול אצל אווה, וסתכלו, זה לא יאומן, אני הולך על המים, כמו ישו. תסתכלו, וואו. וגם אבא אמר לאמא שלא יהיה שלג או קרח, וסתכלו את זה. כן? תסתכלו את כל המרחב הזה של הקרח על המים. אז ביי, להתראות.